בעבודות שלי אני תמיד מחפשת בראש וראשונה פרופורציה נכונה, פרופורציות נכונות, חללים טובים. אם יש חלל בפרופורציה יפה, כבר לא צריך שום דבר אחר לעשות. מפני שאחר כך כמובן אני מוסיפה חומר, צבע, תאורה, שזה גם שייך. תאורה בנוסף לזה שהיא צריכה להיות יעילה, היא מוסיפה אווירה. וחשבתי במקרה זה שהכי טוב להוסיף איזשהו אלמנט שהוא לא אטום לגמרי, שהתקרה לא תרבץ על העולם. אולי עכשיו אני יותר מתונה אפילו. מאוד יכול להיות שהאזור השפיע עליי. הצבעים הם מאוד מתונים בבית גבריאל, מפני שהכנרת כל כך ממש אירוטי, הנוף הזה הוא כל כך רך, הוא כל כך נשי. ממש פחדתי לנגוע באווירה הזאת על מנת לא ליצור דבר שיכול להפריע לאווירה הטבעית הנהדרת הזאת. אני בעצמי נגד מודה, אני נגד דברים שמחזיקים מעמד שנה ואחר כך הם נדושים. אני חושבת שהדברים שלי מחזיקים מעמד הרבה שנים בגלל זה שאני לא עובדת בשביל אותו הרגע. אני יודעת להתאפק עכשיו, מה שלא ידעתי אולי בשנות ה-50. אז רצתי עם צבעים יותר חזקים, רצתי עם יותר קונטרסטים. עכשיו אני התבגרתי.